עונת המבחנים היא לא בדיוק התקופה החביבה לסטודנטים. הלחץ להשגת ציונים גבוהים גורמת ללא מעט מהם לחשוב על מקומות אליהם היו מעדיפים לברוח. באוניברסיטת תל אביב החליטו להרים את הכפפה ולקחו את מושג הבריחה צעד אחד קדימה. היי, הגעתי לחדר בריחה קימיקליקס. אתם נמצאים עכשיו בחדרי בריחה ללמידה באוניברסיטת תל אביב. הרעיון עלה בעצם מסדנה מיוחדת שעשינו לפני כשנתיים, ובה שאלנו את הסטודנטים איך הם רוצים ללמוד. בהצלחה! כשאנחנו למדנו בתואר הראשון, אנחנו הרגשנו שהרבה מהקורסים היו מאוד מאוד עיוניים, מאוד מאוד תיאורטיים, והיה חסר לנו משהו לגעת, לעשות בידיים. הרעיון הוא לתת לסטודנטים חוויה אחרת. חוויה שהם לא מקבלים בשיעורים ואפילו לא בתרגולים. חדר בריחה זה הדבר הכי hands-on שיש. אני מתעסק, אני מחבר, אני פותר, אני עושה פאזלים. דבר ראשון, ישבנו עם המרצים והמתרגלים ושאלנו אותם שאלה פשוטה, מה הקשיים הכי גדולים שסטודנטים נתקלים בהם? יצאנו עם רשימה, לקחנו את הרשימה הזאת, פשוט חיברנו חידה. כשתלמיד אחד מתקשה בנושא מסוים ותלמיד אחר עכשיו מראה לו איך לפתור את החידה ומה ההיגיון ואיך זה עובד, הוא בעצם לומד עכשיו מהניסיון של התלמיד השני. מעל הכל גם יש כאן חוויה חברתית, קבוצתית, שמעצימה אותם, וסטודנטים יוצאים אחר כך בהרגשת היי מטורפת, ועם הרבה מוטיבציה להמשיך ללמוד את החומר.